עכשיו לעניין הזה, הבנק דורש מאיתנו לעשות ביטוח מבנה כדי לקבל משכנתה. אבל האם זה באמת כל מה שאנחנו צריכים ברמה הביטוחית עבור הדירה החדשה שלנו? יעשה לנו סדר מוטי שריפי ליר, סוכנות לביטוח. שלום. שלום, מה שלומך? אז באמת, מוטי, בוא נתחיל. מה ההבדל בין ביטוח מבנה שמציע לנו הבנק לבין כזה שנעשה באופן עצמאי? ביטוח זו שאלה מאוד מאוד טובה שאנשים באמת לא ערים אליה. הביטוח שמגיע דרך הבנק הוא ביטוח שלא כולל צד ג'. בגלל שהבנק הוא לא סוכנות ביטוח, אז אין לו אישור מהפיקוח למכור צד ג'. אז הוא מוכר רק את המבנה, רק לפי האינטרס שלו, בשביל לשחרר את הצ'ק ללקוח, לשחרר את ההלוואה. אפשר לבקש את זה, שיוסיפו את זה בתוך אותו ביטוח, או שזה בכלל לא אפשרי? לא אפשרי, הם לא יכולים, אין להם אישור. אם היה להם אישור, הם מוכרים את זה. לכן צריך לעשות אצל סוכן ביטוח או ישירות מול מבטח, ואז לרכוש צד ג'. והנקודה הזאת היא גם מאוד חשובה, כי הבן אדם עד שאין לו תביעה, הוא לא יודע שאין לו צד ג'. ואז פתאום יש נזילת מים לשכן, והוא בטוח שיש לו ביטוח, כן. והוא אומר בואו תתבעו את החברה X, נכון. ופתאום אין לו צד ג', והוא לא מבוטח, ופה זה בעיה מאוד מאוד רצינית. וזה בעצם באופן גורף תמיד בביטוחי משכנתאות מבנה, לא יהיה צד ג' אתה אומר. דרך הבנק לא יהיה, רק דרך סוכן ביטוח או דרך חברת ביטוח. זה באמת סופר חשוב, כי נגעת בנזילות, שזאת באמת, אפשר להגיד, המחלה הכי קשה במדינת ישראל, וזה קורה, ואם זה באמת קורה לשכן, אז לך תטפל בזה. מה לגבי, אם אתה אומר, אז חייבים בעצם לא דרך הבנק, אלא דרך סוכנויות, מה ההבדל במחירים? יש הבדלים במחירים? ההבדל הוא הבדל מזערי, כי בסך הכל גם הבנק הוא מבטח בחברות ביטוח. ואפשר להוזיל את הפוליסה גם שנמכרת דרך חברת ביטוח, או דרך סוכן ביטוח, דרך שרברב בהסדר ולא שרברב פרטי, וכאלה דברים שכן ישפיעו על מחיר הביטוח, הפרמיה. אני רוצה לשאול אותך באמת, כי הרבה פעמים, אתה יודע, יש איזושהי מחשבה כזאת שדרך הבנק, או ככה מוכרים לנו, זה יותר זול באמת. יש היום, אני חושבת, תחרות די גדולה, אז באמת נשאלת השאלה, איפה כדאי? בנק, סוכן, לא סוכן? חד משמעית עדיף לא דרך הבנק, מהסיבה הזאת שיש המון תביעות של צדי ג', וזה תביעות שיכולות להיות מאוד מאוד גדולות, במיוחד גם דיברנו על נושא נזילות, לא רק נזק ג' לצד גוף, והבן אדם פתאום מבין שפשוט לא ביטוח, אז עדיף דרך מבטח. לבנק יש הרבה כוח בזמן עריכת המשכנתה על הלקוחות, ואז הוא מפנה אותם לסוכנות כביכול שלהם, והם מוכרים את הביטוח, מה שמאשרים להם למכור ללא צד ג', וזה בשביל לקחת את הכסף ושחרר אותו מהר. אולי זה טוב בשלב הראשון, אבל בשלב השני הם צריכים לבקש את הפוליסה, לקרוא אותה, להבין את הבאגים, מה חסר להם, ואז לעשות ביטוח מלא כמו שצריך. חשוב. וגם היום, אגב, הרבה בנקים כבר יצאו החוצה לחברות ביטוח וכבר לא מחזיקים במבטח שלהם. כן, ישירות מול חברות הביטוח, כן, אבל עדיין הם לא יודעים לטפל בתביעות, הם לא יכולים, אין להם אישור למכור צד ג', זה כל העניין. חשוב מאוד לעשות בדיקה, מה אתה מקבל, להשוות את זה תפוח לתפוח ולהוסיף משהו. גם אם בשלב הראשון הבן אדם רוצה לקחת את המשכנתה, את ההלוואה, לממש, כן, תעשה, אבל לא להירדם. אחרי חודש, שבוע, שבועיים, לקבל את הפוליסה, להיכנס לאתר ולעשות סדר מחדש. תודה רבה, מוטי. תודה לכם.